קשה לכנמס, לא יכול לשנות את כיוונו ונמשך מהרי עונר אל הגיא. וכך לא יכול גם זרם האנשים לשנות כיוונו, אם איני נשאר צרנה בזרם. מתוך תרמיל הגב שלה התרוממו מעל ראשה הידיים המנמנמות הקטנות של תינוקת שנולדה לה לפני חודש. תרמיל הגב על שכמי, נדודיי הביאו אותי אלייך, אל תלתך הקטנה, על שפת ויליה הגבוהה. ישבת כאז ליד הפסנתר, גוללתי מתוך התרמיל את התינוקת המעולפת של צרנה, ושמתי אותה על חיקך. ומעבר לחלון, כבר התנשפה חיה. הורדת את התריסים, נעלת אל בריח את דלת האלון, רחץ והאכלת את התינוקת, קראת את תפילת הערבית, ועם התינוקת אצל חזך, שכב לשחוק. שמי הנס אוברמן, אני רוצה שיהיה לי הכבוד להכיר אותך. שאינני אדם. אני אדם. אני אדם. הפעם נכנס הנס אוברמן עם כלב זאב. בגלל החבר